היי לכולם, מה קורה? זאת שוב פעם אני מאור וברוכים הבאים מעוד סרטון שלי. אנחנו היום הולכים לעשות איפור, נפורים עוד פעם, ובאנו ללכת איפור בסגנון ליצן. עכשיו אני טיפה ארחיב על זה. יש המון סגנונות של ליצנים בגלל שהם בשנים האחרונות יוצא המון דברים, אנחנו הולכים לעשות את סגנון מסוים. אני מאוד מקווה שתאהבו את הסרטון. לקראת פסח אני מתכננת לנו משהו מדהים, וכל מי שלא יודע, תכף אמורה להגיע הזמנה שלי משיין ואני אעשה סקירה להזמנה איתכם. אנחנו הולכים לעשות סגנון של ליצן שיש לו כאן ככה כמו קווים שהולכים ככה, וכאן יש לו איפור רגיל. ליצנים אחרים, אני אקרא לזה סגנון אחד, הולכים לעשות כמה סגנונים, עוד כמה סגנונות. אני מכינה לכם הפתעה לפסח, משהו לבן, אני מנסה להכניס פאות לשעות, אני צריכה לקנות, אז אני מתנצלת שזה באמת עם השיער הטבעי שלי, ככה הוא נראה. כן, ועם העיניים חומות, אבל אני מאוד מקווה שאתם אוהבים את הסרטונים שלי. אז אנחנו נוריד קודם כל את המשקפיים, כמו שאתם יודעים. ואנחנו שמים את זה, מוסיפים את השיער. אז כמו שכולכם כבר יודעים, אנחנו מתחילים את זה בהתחלה רגילה. אם אתם חדשים, אז אני קודם כל מתחילה עם מייקאפ של לוריאל, מגוון אור שלי. אני מסתכלת פשוט את החמרה, בגלל זה אתם לא תראו אותי כל כך, כי אני מסתכלת לא חמד סלמה. אם זה זולג יותר מדי למטה, אז אנחנו קצת מורידים כזה עם האצבע הזאת. כן, עכשיו אנחנו מעבירים את זה על הפנים. אוקיי, אז אנחנו מנסים שכמה שיותר לשים מהמייקאפ. אני עושה דיבה כאן למטה. ככה. ולאחר מכן אנחנו שמים קונסילר, משהו בו כך שאני אהיה, אז אני לא יכולה להגיד. אני שמה מעכשיו ככה על הטפים הישנים שלי, כי זה טוב, גם טוב, אני מאוד אוהבת את זה ככה. אבל אפשר גם להשתמש בשיטה הקודמת שלי. פצעים. אני מתנצלת על הרעשים ברקע. ועכשיו דבר אחרון שקשור לכל המייקאפ וכל זה, שנייה אחת. אנחנו שמים רק פודרה כדי
כדי שהצבע, אתם רואים שאומרים שזה סוף של צבע. אני יודעת שיש לי גבה אחת שלי צבעה, אני צריך להגיד לי. לאחר מכן אנחנו שמים את הסומק של וואו. מי שלא יודע, אנחנו משתמשים באמצע, והם משתמש גם באמצע וגם בקצת מזה. אנחנו הולכים לעשות להם ככה. הבנה אנחנו ככה, ואם במקרה הזה יש לכם מוגזם באחד הצדדים, אז אתם עושים ככה עם זה. אני לא שם באמצע כי מפרוזה לא שם באמצע. ודבר אחרון, אני שמה את זה בכל איפור, זה מדגיש וזה יפה. אני שמה שימר, שימר שהוא גם של וואו. סליחה, זה לא של וואו, אני ממש מתנצלת, זה של מילוקה, מילוקה, סליחה, התבלבלתי, התבלבלתי, זה של וואו. עכשיו אנחנו עוברים לפה, עכשיו אני רוצה לעשות משהו קטנטן כדי שאני משטח את הנח. אוקיי, נזכור את זה כרגע, וכל מי שיודע, אני ממש צ'ק פה. שמתי את זה מתוך קופסה של מסטיקים כדי שיהיה לי יותר קל. אז רק נסיים פתיחה, ואנחנו הולכים להתחיל להשתמש. אנחנו משתמשים בפלטה הצבעונית שם, כי אנחנו הולכים לעשות ליצן בסגנון כחול כזה. זה הולך להיות כחול, אולי אני אעשה גם תכלת, יש סגנונות שונים. אוקיי, אנחנו הולכים להשתמש בצבע הזה. ככה. ניסיתי משהו. אותו צבע? אנחנו הולכים להשתמש בקצת מהצבע הזה, ממש קצת ככה. רציתי לעשות אלנה בהתחלה אבל לא יצא כל כך, אז אני אנסה אולי לעשות עכשיו.
אני לא... אני מתארת שמדעתי לכם זמן מהסרטון, פשוט זה לא יצא יפה. אז אני צריכה לעבוד על האילנר שלי, זה הדבר שלא יחידי מפריע לי בזמן איפורים. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות טיפונת. מי שלא יודע, יש לי גם את אותו דבר, זאת אומרת, בשביל הגדול הזה, בנצנצים. משתמשים בנצנצים האלה. ומבשת יותר כזאת קטנה. סתם, אתה מבשת. אנחנו משתמשים טיפונת בנצנצים האלה. פה בפנים. אותו דבר בצד השני. ככה. זה נשאיר פה, אנחנו צריכים את זה אחר כך. זה חוזר מתוך הקסטה שלו. עכשיו אנחנו עושים קצת עם מאסקרה. זה לא בגלל ש... אין לי ריסים, זה בגלל ששמתי עכשיו איפור, והריסים שלי נראה להם כאילו טיפה הפכו להיות בצבע, אז אני טיפה שמה. אתם רואים? רק כדי כאילו לצבוע אותם כזה. ועכשיו אנחנו עושים טיפ טיפ טיפונת חום מתחת לעיניים. אחרי שסיימנו את זה, אנחנו חוזרים לקחת את האיילנר שלנו. אנחנו מציירים מהאיילנר שלנו. סתם, לא עדיין. סתם, סליחה, התבלבלתי. עכשיו אנחנו הולכים לצבוע טיפה את הגבות. אז כמו שאמרתי לכם, אני לוקחת כזה כמו פורים ואני שמה על הגבה. ככה, אני יודעת שזה יצא לי. ככה אני גם עושה הדרך. זה נראה מחריד, אני יודעת, נכון? אז כדי רק לגרום לזה, אני אעשה. עושים קצת קונסילר. כדי שאני בואו למסגרת מסביב לגבה. צבל את הגבה עצמה. ואנחנו הולכים להשתמש עוד פעם, את השיטה הזאת למדתי מנועה של מתן. היא הראתה את זה באינסטגרם שלה ובטיקטוק, איך את זה בגבה. אני לא עושה בדיוק את אותו דבר, עכשיו אני שמה צללית כחולה כי אין לי את הזמן לעשות בדיוק אותו דבר. עכשיו אנחנו עוברים לאיילנר. מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מציירים קו. הקו הזה יצא יותר צר, הקו הזה פחות. אני ממש מתנצלת שזה יצא בחינם. זה... לא,
זה לא זורם. זה לא. וואו. אני אעזור לכם שזה טוב יותר. אוקיי, אז צריכתי סוג של הסדר הזה. אז בודם לא נשאר עוד ככה. אנחנו עוברים פה את האודם. ואני יודעת שזה לא נראה לך טוב. אנחנו הולכים לעשות את אותו דבר שעשינו בגלדות. זה גם מייבש בצורה יותר מהירה, וזה גם עושה את זה מאוד יפה. ולסיום סתם זה היה כסופי. אז זה היה לנו כסופי. מקווה שאהבתם, אל תשכחו לתת לייק ועוקב, ואני אשום בתיו למטה את האינסטגרם והטיקטוק שלי, האינסטגרם שלי פרטי, אני רושמת את זה גם. אז אני לא מבטיחה שאני אאשר אתכם, כי אני לא אכיר אתכם. מאוד אהבתי. מקווה שתאהבו, ואל תשכחו לרשום לי בתגובות איזו סגנון של איתן אתם חושבים שאני יכולה לעשות, ואיזו תחפושות אתם רוצים שאני אעשה. ביי!